Kembali viral video lama Sandra Israel, Hart Goldberg-Polin saat masih hidup dan ditawan di Gaza, Palestina. Video tersebut dirilis Hamas pada bulan April lalu. Dalam rekaman tersebut, Polin kehilangan tangannya karena luka parah selama penangkapannya di Festival Musik Nova di Israel Selatan selama serangan Hamas pada 7 Oktober 2023. Polin mengkritik cara Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dalam menangani krisis dan kegagalan upaya militer dalam membawa pulang para Sandra. Dia juga mendesak pemerintah Israel agar segera membawa pulang para sandera di Gaza. Diketahui Polin ditemukan tewas bersama 5 sandera lainnya di terowongan Rafah Gaza Selatan pada Sabtu 31 Agustus 2024. Berdasarkan hasil autopsi, para sandera dieksekusi dengan cara ditembak beberapa kali dari jarak dekat. Tim forensik menyatakan pembunuhan dilakukan 2-3 hari sebelum dilakukan autopsi. קוראים לי הירש גולדברג פולין. אני הבן של יונתן ורייצ'ל. נולדתי בשלישי לעשירי שנת 2000, בקליפורניה שבארצות הברית, והיום אני מתגורר עם משפחתי בירושלים. נחטפתי בשביל לאוקטובר, במסיבה בחניון רעים. יצאתי לבלות עם החברים שלי, ובמקום מצאתי את עצמי נלחם על חיי, עם פציעות קשות בכל הגוף, אחרי שניסיתי להגן בגופי על עצמי ועל עוד אזרחים מפוחדים. כי לא היה מי שהגן עלינו באותו היום. בנימין נתניהו וממשלת ישראל, אתם צריכים להתבייש בעצמכם. שהפקרתם אותי ועוד אלפי אזרחים באותו יום ארור. אתם צריכים להתבייש שכמעט 200 יום אנחנו נמצאים פה וכל ניסיונות החילוץ של צה"ל כשלו. אתם צריכים להתבייש שהפצצות חיל האוויר הרגו כמעט 70 חטופים כמוני. ואתם צריכים להתבייש ששוב ושוב, כל עסקה שעולה על השולחן, אתה והממשלה שלך שוללים. אתם לא רוצים לסיים את הסיוט הזה כבר? בנימין נתניהו וחברי ממשלת ישראל. בזמן שאתם יושבים ועושים ארוחות חג עם המשפחות שלכם, תחשבו עלינו, החטופים שעדיין כאן בגיהנום, מתחת לאדמה, בלי מים, בלי אוכל, בלי שמש, בלי הטיפול הרפואי שאני כל כך צריך הרבה זמן. אני דורש ממך, ראש הממשלה, ומהממשלה שלך, ומהקבינט שלך. כל יום שאנחנו כאן זה עוד יום שאתם מפקירים אותנו. עוד יום שאתם מתירים את הדם שלנו. תעשו כבר את המצופים ממכם, ותחזירו אותנו הביתה עכשיו. או שגם זה כבר גדול עליכם. והגיע הזמן שתניחו את המפתחות, תפנו את המשרדים, ותלכו הביתה בעצמכם. עוד דבר אחד אחרון, ויותר חשוב מהכל. אמא, אבא, ליבי ואורלי. אני אוהב אתכם מאוד, אני מתגעגע אליכם מאוד, ואני חושב עליכם בכל יום שאני נמצא פה. אני יודע שאתם למעלה עושים הכל כדי שאני אחזור הביתה כמה שיותר מהר. אני צריך שתישארו חזקים בשבילי, ולא להפסיק להילחם עד שאני וכל אחד ואחת מהחטופים נחזור הביתה לשלום. אני מצפה ומקווה להיות איתכם בקרוב, אחרי שכל השיגעון הזה ייגמר. לי כבר לא יהיה. Download Tribun X sekarang! Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.